הליכודניקים עם ורד יפתח עברין. החלמנו בקיבוץ על רעות ועל אחווה, ואני יהונתן עם החולצה הרטובה רודף אחרי השמש ותוהה כמו כולם, ואולי לא היו הדברים מעולם. סיני של סוף אוקטובר, התמונות רצות בראש, במלחמה שלא נגמרת, שנת 73. עם צביקה ואירותי, מול פרצופים מפויחים, בכל חנוק להם הצדעתי, בשושנת פלאים. לא כל כך מתגעגע, לא נוסטלגי נאחז, רק נוגע, לא נוגע, בעולם שרץ וזז. השנים חלפו באף, המחוג לא נעצר, ואני עדיין נשאר פה, אני עדיין נשאר. פריז 1976, תחנות בחיי, כך נקרא השיר הזה של יוני נמרי, שיוצא בימים אלה לרדיו. מי שהביא לנו את שושנת פלאים לפני 50 שנה, בעודו מדלג ממוצב למוצב, מה שנקרא במלחמת יום כיפור, כדי לשמח את החיילים, היום הוא ממשיך ליצור, גם לשיר וגם לתרום את חלקו לחיילים, הפעם בדרך אחרת ומרגשת. לילה טוב לי יהונתן. ערב טוב ולילה טוב ורד יקירתי ולכל מאזיני רשת בית המצוינת. נכון, יוני נמרי, מה שלומך? אני בסדר, אני בסדר, בתנאים האובייקטיביים אני בסדר. איפה אני תופסת? ספיר חדש שהמתין כ-10 חודשים בגין המלחמה הארורה. הוא היה אמור לתת בעשירי באוקטובר 23 ונדחה ויצא בשבוע הזה לפני מספר ימים. השיר הוא נקרא פריז 76 תחנות בחיי, והוא מדבר בכל בית על תקופות משמעותיות בחיי, מה שנקרא אוטוביוגרפיה מקוצרת מאוד, אבל מתומצתת גם. את השיר כתב עבורי דודי פטימר, חברי הטוב, את המילים. רגע, אני עוצרת אותך. דודי פטימר שהוא עיתונאי מוסיקה וחוקר מוסיקה מאוד ידוע. ספר לי רגע על החיבור שלך עם דודי, ממתי החיבור הזה? דודי עקב אחרי הרבה מאוד שנים, וכשהגעתי לארץ אחרי היעדרות ממושכת, הוא הגיע למרפאתי, ונוצר בינינו קשר מאוד מאוד הדוק, ואנחנו קוראים אחד לשני דוד, אנחנו וואו. דודים, אנחנו סוג של משפחה. וואו. והייתה לי מנגינה בראש איזה חצי שנה, ויום אחד התקשרתי לה, אמרתי לה, דודי, תקשיב, יש לי מנגינה שבראש שלי כבר איזה מספר חודשים, בוא תכתוב את המילים של השיר, לפי ההיכרות שהייתה בינינו. לקח משהו כמו 10 דקות, והוא חזר אליי עם מילים כתובות, שהתאימו בדיוק למוזיקה, לא היה צריך לשנות מילה. לקחנו את השיר ונכנסנו לאולפן של נתן כהן, חברי האהוב ביותר, אני קורא לו הגדה. אגב, שתכף אנחנו נדבר עם נתן כהן, בדיוק אחריך נתן כהן יהיה על הקו עם שיר חדש. נהדר, כי גם הוא מוציא היום שיר חדש, ואני מאחל לו המון המון הצלחה. נכון. כי הוא באמת איש נפלא ומוזיקאי מתחונן, טוב לב, ואני קורא לו האיש והגדה. מותר לי. אני רוצה לחזור איתך רגע, 50 שנה ו9 חודשים אחורה, למלחמת יום כיפור, אתה רץ שם, אמרנו, בג'בלאות, ביחד עם רותי נבון, שהייתה אז אשתך, עם צביקה פיק, עם גבי שושן, וגם דודו טופז היה איתכם בצוות. נכון. ואתם דילגתם, גם אז, בין תופת לאש, מוצבים בדרום, צפון, סיני, רמת הגולן, שימחתם חיילים, ספר לי... אנחנו הופענו בכל מקום אפשרי, למרות כל האירועים שמסביב, ושימחנו את החיילים שהיו במצבי רוח מאוד רגישים, בואי נאמר. אפשר להגיד ירוד, מלחמת יום כיפורים היו במצב רוח מאוד מאוד ירוד, מאוד רגישים, ואני תוהה, כי סיפרת לי הרגע שדודי פטימר פגש אותך, הגיע אליך למרפאה, ואני רוצה לספר למאזינים, אתה במקצועך קירופרקטור, אחד המומחים בתחומך, אני כירופרקטור ופיזיותרפיסט. פיזיותרפיסט. נכון, ואתה בעצם היום
אמרנו 59 חודשים, 50 שנה ותשעה חודשים אחרי, אתה היום מטפל בהתנדבות יום-יום באיכילוב, במרתפים של איכילוב, בחיילים פצועים. קח אותי... לא, סליחה, אני מטפל במספר, מהשמיני לעשירי 23, אני מטפל בהתנדבות מלאה כפיזיותרפיסט, במספר בתי חולים בארץ, גם בדרום, גם במרכז, ואני עושה את המקסימום שאני יכול להיטיב עם הפצועים, וזה המינימום שאני מחויב לו, מצפונית, רגשית ומקצועית. ספר לי על החיילים שאתה... ואני עושה את זה באהבה גדולה גדולה. ספר לי על החיילים, יוני נמרי, שאתה פגשת אז ב-73, לעומת החיילים שאתה פוגש היום מ-2023 עד 2024. תראי, אנחנו עם חזק, ואנחנו, יש לנו חיילים צעירים מאוד מאוד, פצועים מאוד מאוד קשה, קשה לצייר אפילו, שיהיה רק טוב, שיהיה כבר טוב, אנחנו רוצים שיהיה כבר טוב, שתהיה אחדות בעם, ושיהיה לנו קצת יותר טוב, כי התקופה הזאת היא מאוד מאוד קשה, מאוד קשה. איזה חיילים אתה פוגש היום? אני פוגש חיילים פצועים מאוד קשה, אני לא אפרט כרגע, אבל... אני מדברת על רוח, הרוח שלהם, ספר לי על הרוח ועל השיחות שבינך. הרוח שלהם היא עילאית, בלתי ניתנת לתיאור. זה פשוט, זה חבר'ה מלח הארץ, פשוט ילדים ומבוגרים וחיילים נהדרים, פצועים קשה, והם כל אחד מתייחס לעצמו כפצוע קל, כן, כן, גם למשל... רמי, חבר טוב שלי, שהפכנו להיות חברים במשך הטיפולים שאני עושה, הוא קטוע רגליים, והוא אומר שהוא פצוע קל, כן? אז פרדוקס. מלמד אותנו הרבה על הנפש. כן, אבל יש להם רוח, הם כל כך רוצים להחלים ולהבריא, וחלקם חזרו למלחמה, חזרו להילחם עם היחידות שלהם, עם הפקודים שלהם, פשוט נפלא. אתה שר כאן, יוני נמרי, אפרופו התופת של החיילים, אני רוצה להחזיר אותך למקום אחר, אם תרצה תיכנס אליו, אם לא זה גם בסדר. אתה שר כאן בשיר, חוויתי את גן עדן וטעמתי גיהנום. אתה רוצה לקחת אותנו לגיהנום הזה, למי שלא מכיר? אני אקח ואני פתוח ומספר הכל. בשנה 81, אני הוזמנתי להופיע... עם פרנק סינטרה. כהופעת חימום לפרנק סינטרה בסאנרייז תיאטר בפלורידה. כן. ואחרי ההופעה אנחנו חזרנו למיאמי, זה היה ערב קריסמס, ועברתי תאונת דרכים מאוד מאוד קשה, בה איבדתי את אשתי ואחד מבניי, ואת כל הצוות של כל הלהקה שלי, 17 הרוגים בסך הכל. אני נפצעתי מאוד מאוד קשה, ועברתי ממיאמי בהליקופטר לבוסטון ממוריאל הוספיטל, שם שהייתי כמספר שנים לא קטן, בערך כשש שנים, הייתי בקומה, מה שנקרא, ללא הכרה, בגין פגיעת ראש קשה מאוד. אז אתה יודע מה זה שיקום מפציעה קשה, ואתה מכיר את מה שאתה עושה היום עם החבר'ה האלה, אתה מכיר מקרוב, וזה גם אגב מה שהביא לתפנית בקריירה שלך, יוני נמרי, כי יותר מ-30 שנה אתה מטפל בשיטה הייחודית הזו שלך, בשיקום עמוד השדרה. נכון, אני כשהגעתי לארץ בשנת 92, שמתי פתק בארגון נכי צה"ל, שאני מוכן לטפל בנכי צה"ל בהתנדבות מלאה ובחינם, ומכאן העניינים התגלגלו מפה לאוזן, והיום אני מוצף במטופלים מכל שכבות הגילאים והאנשים הטובים שסובלים. איזו השראה אתה, אני רק מתארת לעצמי, מטופל שלך שאתה מגיע אליו וככה, ובמקרה הוא מגלה שאתה יוני נמרי ואתה שושנת פלאים. זה היה כל הסיפור, מכיוון שאני הגעתי לבית החולים בשמיני לחודש, בדרום, בית החולים סורוקה, חבר'ה חשבו שבאתי לשיר להם. וכן. ועל התג של החלוק שלי כתוב יוני נמרי, פיזיותרפיסט. אז הייתה אי הבנה, ומיד נקשרנו. לא שרתי להם שירים, מכיוון שהפציעות היו מאוד מאוד קשות, וכמו שאני אמרתי, ואני אומר, אני באמת עושה את כל מה שאני עושה מאהבת אמת, ואני כל כך רוצה שיחלימו ושיהיה כבר טוב. איזו שיחה, איזו שיחה מדהימה ומעוררת השראה, גם אתה, יוני נמרי. קודם כל, תודה רבה על שיר מקסים, על התרומה שלך למען החיילים והפצועים אז והיום. ולנצח. אמן. אמן. ואני כבר מחכה לשיר הבא, שיהיה בהצלחה. תודה מאמילה, תודה רבה, ותודה רבה למאזינים של רשת ב', כפי שציינתי שאני מאוד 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 אוהב את רשת ב', יש לכם תוכניות מצוינות, תענוג, עונג צרוף. איזה כיף לשמוע. אז שנהיה בריאים ושיהיה רק טוב, ותודה לך. גם מפרגן גדול אתה, תודה רבה יוני נמרי, ביי ביי. ביי מותק, להתראות, ביי ביי. מאי 76, ביצדיון הומה אדם, בטלוויזיה של הצבע,
ניצב בלב נפעם, חושב על המולדת, מתמלא בתאווה, שר מתוך הלב על אהבה כזו טובה. לא כל כך מתגעגע, לא נוסטלגי, נאחז, רק נובע, לא נובע, מעולם שרץ וזז, השנים חלפו באף, המחוג לא נעצר, ואני ידעי שם פה, אני ידעי שם. חוויתי את גן עדן, טעמתי גהנום, צלקות שלא שכחתי, הביאוני עד הלום, אך לאורך כל הדרך הייתה בי הרגשה, וכל מה שרציתי זאת התחלה חדשה. לא כל כך מתגעגע, לא נוסטלגי נחס, רק נובע לא נובע, בעולם שרץ וזז, השנים חלפו ביעף, המחוק לא נעצר, ואני ידיים שם פה, אני ידיים שם. היינו כחולמים, אני לא מתגעגע, אך היה ממש נעים. תרבות ניקים עם ורד יפתח עברין.